אנחנו אוחזים בפרק חמישי, עוד פעם. ובשבוע שעבר אמרתי שהוא שלם על, ה... על השאלה מה הרמב״ם רוצה מאריסטו פה ואיך לפי דעתי ולפי איך ששמו לב ועוד מפרשים, הוא אומר לכאורה משהו הפוך ממה שאריסטו אמר. בסדר, אנחנו נגיע לזה. בקיצור, אני אמרתי אני אומר, סליחה, אנחנו מלמדים נמד, שהפרק הזה הוא באופן עקרוני מדבר על זה שצריך זהירות בכניסה לדברים אלוקיים, וכפי הסדר שלי, כפי הגישה שלי בכללי, לא, לא בדיוק מה שאמרתי שבוע שעבר כל הדברים שכתובים בחלק הראשון יש להם שתיים שלושה מטרות, כן? מטרה ראשונה זה לדעת שלאלוהים אין גוף ולדעת לפרש את כל הפסוקים שכתוב בהם לכאורה שיש לו גוף um, בצורה נכונה, בצורה לא, מש, לא מגושמת, כלומר יש פה איזשהו צד שלילי בלבד, כן? בעיקר שאתה, יש כאילו רשימה של קושיות, כן? רשימה מאוד ארוכה של מונחים שלכאורה הם מורים על ההגשמה, והם כל המונחים שהרמב״ם מפרש שלא צריך להפר שם בצורה של הגשמה. ו... בשביל לשכנע אותך בזה הוא נותן לך כל מיני פירושים, כן? ולפעמים גם אופציות של פירושים נראה, גם בפרק הזה. איך אפשר להבין, כן? אתה אומר כתוב צלם אלוהים, בסדר, צלם אלוהים זה ככה. כתוב שראו את אלוהים, הכוונה היא ככה וכולי וכולי, כן? זה מטרה אה, ראשונה וגם מטרה גלויה, מטרה שכל אחד אמור להכיר את זה. גם הרמב״ם בהמשך אומר שגם תרגום אונקולוס, Uh, יש לו מטרה להרחיק את ההגשמה, אבל הוא אומר שהוא לא, לא מפרט מה התשובה באמת, כן? לא, לא תמיד, רמב״ם טוען שאי אפשר לדייק מהתרגום מה כן הנמשל, כי בעיקר הוא רוצה להרחיק את הריון הריאון שאלוהים יש לו גוף. כן? דבר שני, כן? אז זה הדבר הראשון שהרמב״ם מלמד פה, וכנראה כל החלק הזה לפחות צריך לקרוא לפחות גם ברובד הזה. וזה בעניין הזה הדבר הראשון שהוא אמר, כן? באות, ראשון ושתיים שהוא ציטט את אריסטו שאמר ש... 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 שכאילו התנצל על זה שהוא נכנס לדברים עמוקים ומזה הרבם עושה סוג של קל וחומר ככה לכאורה צריך לפרש את זה לפחות לפי המהלך הזה. עושה קל וחומר אם אריסטו הגדול והחכם הוא כתב התנצלות שכאילו יחשבו שהוא חוצפן שנכנס אז כל שכן שאתה או אני צריכים להיזהר וככה הוא כותב בהמשך הפרק כן, הוא מביא על זה כאילו את שתי הסמכויות שלו, כן, גם את אריסטו שכותב את זה בתחילת הספר שלו על השמיים, וגם את משה רבנו שכותב ויסתר משה פניו, והוא מפרש שהוא נזהר, כן, והוא הוא, הוא כותב את הקל וחומר הזה כאן בעוד חמש, אני לא יודע אם קראנו כבר בסדר עד פה, והוא אומר, ואם כך היה לגביהם, כל שכן לגבינו אנחנו הנחותים. ומי שלמטה מאיתנו, כלומר כל שכן הרמב״ם וכל שכן אתה, הקורא שלי, שאתה אפילו לא הרמב״ם, כן? <laughs> שאנחנו צריכים הרבה הכנה והתבוננות לפני שאנחנו מסיקים מסקנות על העלות ובעצם לפי הפשט הפשוט, הכי פשטנים בזה, הוא בעצם מתכוון, כן, אתה חשבת, אתה חכם גדול, אתה חשבת ש... שחייב להיות אלוהים, ולא... וכתוב בהתראה שהוא גוף, או יצא לך מהמסקנה שלך השכלית שהוא גוף איכשהו. תירגע, כן? אתה לא, אתה לא החכם הכי גדול וצריך הרבה הקדמות. ואם תכיר את כל ההקדמות של הפילוסופיה שלי, תבין שזה, שזה שטויות להגיד אה, תוארים גופניים על האל, כן? אז זה, זה לכאורה הפירוש הראשון או המדרגה הראשונה בזה שהוא טוען שצריך, כמו שהם נתנו, נתנו פה את הכותרת, כאישה זהירה בחקירת הסוד. בעצם, כן, יש הרבה, זה חוזר למה שהוא אמר בהקדמה, כל, כל מיני אזהרות. כל פעם שאנשים אומרים אזהרות כן? אל תיכנסו פה אם אתם לא מוכנים וכולי. תמיד יש לזה כל מיני מדרגות של משמעות. המדרגה הראשונה של משמעות זה בדרך כלל ההבנה שלך היא, היא לא נכונה, כן? מה שאתה חושב שאתה מבין אתה לא מבין. וממילא תסמוך עליי שאני מבין יותר טוב ואפילו אני צריך הרבה הקדמות בשביל להבין את זה. אז תדע שהתורה היא לא כפי שזה נראה בשטחיות במבט הראשון והחוכמה היא לא כמו שזה נראה במבט הראשון זה דברים מאוד חכמים, ואפילו אריסטו אמר שזה, שהוא לא תמיד יודע שלפעמים הוא אומר השערות, שהוא לא בדיוק יודע עד הסוף הוא סך הכל אומר התנצלות, שלא תגיד שאני חוצפן, אני, אני עושה את המיטב שאני יכול, כן זה, זה היה ההקשר של אריסטו, שאומר אפילו בדברים שאין לו הכרחות טובות, לפחות הוא, הוא ראוי לשבח על זה שהוא, שהוא משתדל. אבל בעיקר אתה תלמד מזה כלפחות מה שאתה לא יודע. ו... שיהיה לך זהירות, כן? זה, זה מדרגה ראשונה של, ה, של העניין הזה. עכשיו מדרגה שנייה זה שזה באמת אופן של לימוד שהוא באמת רוצה להדריך אותנו כפי שאני אומר כל הזמן, מדרגה שנייה זה בעצם כן ללמד את הנמשל שבעיני הרמב״ם הנמשל זה תמיד הפילוסופיה ויש פה גם הדרכה כיצד להיות פילוסוף, כן? הוא כאילו הוא רוצה, הוא מלמד, הוא רוצה ללמד אותך בהדרגה איך להגיע למדרגות ההשגות הפילוסופיות המוקל שהוא רוצה שתגיע אליה אז הוא מלמד אותך גם מה ללמוד כן הקריקולים מה ללמוד קודם ומה ללמוד אחרי זה וכיצד לפרש את הפסוקים את מאמרי חז"ל ש... שנוגעים בדבר הזה ופה יש גם את הנקודה השלישית שאולי זה באמת הסטרית תורה של הרמב״ם שזה אנחנו בדיוק, תמיד קוראים לזה השידוך או הזיהוי שהוא עושה שהוא מזהה את ה... את המדרגות הפילוסופיות, כן, את ההדרכה הפילוסופית של כיצד מגיעים למדרגות ההבנה ואת המסקנות הפילוסופיות עצמם, כאן המושגים הפילוסופיים עם מושגים ופרשיות שכתובים בתורה, שזה סתרי תורה מנקודה נ... אחת, שזה הזיהוי של התורה, שזה הפנימיות של התורה באמת, כן, זה בעצם סתרי תורה וזה סתרי תורה מבחינה שנייה, כלומר אולי מבחינה יותר חיצונית, שזה מה שהוקרא בהקדמה המשל, כן, פה אתה מגיע לפתרון של כל מיני רמזים, משאלים בתורה מה בעצם הם מתכוונים וכיצד צריך ללמוד אותם לפי uh, האמת. כן? אז פה אנחנו uh, נמצאים. יש uh, עוד דבר שצריך לשים לב, אני לא אוכל להגיד, להגיד על זה משהו מעניין עכשיו, אבל באות ראשון שהוא, שהוא מצטט את אריסטו, הציטוט הזה, הוא באמת הביא בעוד פעם בספר, הציטוט הזה עצמו. וזה בחלק שני פרק u נראה לי, כן, ששם הוא מטורח להגיד שאריסטו שטוען שיש, שיש לו ראיות והוא יודע את חידוש, את קדמות העולם, שכידוע הרמב״ם מטורח להגיד שנכון שיש לך סברות טובות על חידוש העולם, אבל אין לך סברות הכרחיות. והוא רוצה לטעון שאריסטו עצמו מודע לזה שהספרות שלו הם על חידוש העולם הם הכי המיטב שהוא יכול להגיע בשכל האנושי שלו אבל זה לא מגיע למדרגה של ודאות, או לא מגיע למדרגה של מה שהרמב״ם קורא מופת, שזה נקרא דמנסטרטיב, שזה ההוכחה הכי אמיתית לפי האפיסטמולוגיה של אריסטו, אלא שגם אריסטו בעצמו כשהוא מדבר על איך נברא השמיים ואיך השמיים עובדים, אומר שזה הדברים הכי סבירים, שאין לו, לו את המדרגה של ההוכחות שהן בשביל להגיע לוודאות כמו שיש לו אה, בדברים האחרים. וזה בעצם מה שמה היה הפתח של הרמב״ם להגיד שבסדר שמותר להאמין בתורה, כן? שזה ההכשר של אריסטו להאמין בחידוש העולם כפשוטו, למי שרוצה לפחות, שגם לו אין ריאות הכרחיות לצד מסוים, אז אפשר להגיד המסורת תכריע על הצד האחר. בכל מקרה זה היה ההקשר של אריסטו, וזה מאוד מעניין שהוא מביא את אותו קטע בשתי המקומות, ואני לא יודע מה יכול לרמז פה, כן? יש, יש פה כל מיני uh, העשרות והזיות של מפרשים. אולי הוא מרמז פה לאיזה, לאיזה משהו אה, בזה שהוא מביא את זה ככה, בזה שהוא, מביא, שהוא אומר שכאילו צריך התנצלות, אולי בעצם מתכוון להגיד, הרי השורה הזאת היא השורה הכי קשה, הוא אומר בדומה לך, כן, לכך נאמר אנחנו, כמו שכתוב בתרגום הישן, וכן נאמר אנחנו, כן, ולכאורה הוא אומר בדיוק ההפוך, כן, אז הקדשנו את השור הקודם, אריסטו אומר אל, אל תגיד שאני מחוצף שאני חוקר בדברים שאני לא יודע כי אני בן אדם, אני רוצה לדעת וראוי לשבח אותי על זה שאני רוצה לדעת יותר ממה שראוי לגנות אותי על זה שאני מדבר בדברים שאני לא יודע בוודאות. אבל הוא אומר, וממילא אני אומר שתיזהר מלהיכנס לדברים שאתה לא יודע. כן? שזה בדיוק המסקנה ההפוכה מאריסטו. ויכול להיות שככה יש כאלה שהיו מפרשים שפרשו שהרמב״ם בעצם מתכוון להגיד שגם הספר שלי עושה דברים מסוכנים כמו שאריסטו עושה כמו שנראה בהמשך הפרק הזה מדבר בעצם על ממ"ד הר סיני שזה הפרשה הכי חשובה בתורה לגבי השאלה של כיצד משיגים את האל כן אנחנו דיברנו במאוד <ע> הקשרים <עוד ש> יש הרמב״ם יש לו פה וגם ברמב״ם עצמו פה יש, יש את שתי ה... הבעיות האלה, כן יש את הבעיה מהו האל, האם הוא אל הוא גוף, אם הוא לא גוף, אם הוא ככה ואם הוא ככה, שזה, על זה למשל הוא הביא את הפרשה, אפשר להגיד הפרשה הכי גדולה בתורה על זה, זה הפרשה של צלם אלוהים, או אולי פעם אחרת טענתי שזה הפרשיות של שמות האל, שמדברים בפרשת שמות, שאני שואל מה השם של האל, שזה כאילו השאלה מהו, מה המיעוט שלו, יש עוד שאלה נלווית לזה, שהיא מאוד קשורה לזה, שזה כיצד מגיעים לידיעתו, כיצד מגיע, רואים אותו, כן? כיצד מגיעים להשגתו. ובתורה הפרשה הגדולה שעוסקת בכיצד אנחנו יודעים על האל וכיצד אנחנו משיגים אותו זה הפרשיות שסביב המעמד הר סיני, כן? ששם כתוב מפורש ויחזו את אלוהים כפי שנראה הרמב״ם מטפל בזה וכל העניין הזה ופה יש בשתי הדברים האלה יש לרמב״ם חידוש מאוד גדול, כן? בשתי הרבדים גם ברובד של מה הוא האמת וגם ברובד של כיצד מגיעים לאמת על האלוהים מה הוא באמת הוא מחדש שהוא לא גוף, לא כמו שהיה נראה לך מהתורה, בסדר? ודבר שני, הוא אומר כיצד מגיעים לזה על ידי העיון השכלי, כן, זה העבודה הכי גדול שלו, אולי. וממילא צריך לפרש גם את הפסוקים שמדברים על מהות האל לא כפשוטם, וגם את הפסוקים שמדברים על ראייתו או השגתו, צריך לפרש אותם כמדרגות בעיון פילוסופי. וזה בעצם מוביל לאולי אחד החדשים, הפירושים הכי רדיקליים של הרמב״ם. שהוא מדבר על זה באופן יותר ארוך בחלק שני, שזה מוביל לאמירה שלו שההשגה שהייתה לישראל, או גם למשה, במעמד הר סיני היא השגה מסוג ההשגה השכלית. לפחות ככה יש, יש לו שונות שלו שאומרים את זה. אז אומרים מהמפורשים, שבעצם זה מה שרמב״ם מתכוון כשהוא אומר, בדומה של אריסטו, אני אומר אנחנו, אומר בסדר, נכון ש... יש גם את החלק, זה, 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 זה לא ממש מה שכתוב, כן? זה סוג של דרער של מה שכתוב פה, כי הוא מפורש אומר, בדומה לכך, ראוי לאדם לא יתפרץ, אבל הם אומרים, בסדר, אבל אנחנו צריכים לקרוא בין השורות, ולראות שאריסטו בעצם אומר פה דברים רדיקליים, והאדם אומר, גם אני פה הולך להגיד דברים, דברים רדיקליים, ובסדר, נכון, אולי אני בעצמי כן חושב שעברתי את כל ההקדמות, אני צריכה לעזוב את כל ההכנות, אבל תדעו שזה... אני עושה את המיטב שאני יכול בשכל האנושי שלי אז אל תצעקו עליי על זה שאני מפרש פירושים רדיקליים בתורה ובעניין של ממ"ד הר סיני זה פירוש שהציעו מפרשים ואחרים צועקים על זה שזה לא נכון, שזה לא כתוב אבל אני רק מזכיר את זה. אני רק מזכיר את זה בעיקר שיש משהו בקטע הזה של אריסטו שמתייחס למוכה לה... הכי גדולה של המורה הנבוכים שזה קדמות העולם שהקטע הזה בעצם מדבר על זה וזה בעצם מטה את זה לכיוון ההפוך מהכיוון שהרמב״ם לכאורה רוצה ללמוד אז יש פה משהו מעניין שאני לא יודע אני משאיר את זה בתור מבוכה. אוקיי okay, עכשיו אנחנו מגיעים לקרוא את איך הרמב״ם מזהה את העניין הזה עם התורה וכיצד הוא קורא את הפרשה בתורה שעוסקת בהשגת האל ובעצם כיצד הולכים להשיג את האל לפי דרכו אומר על עניין זה נאמר, כן העניין הזה שאני ציטטתי לך את העניין, את המושג mm -hmm. מאריסטו, על עניין זה נאמר בתורה ויסתר משה פניו כי ירא מי אל אלוהים. הוא אומר נוסף על מה שעולה מחיצוניות הדברים, שהוא יתיירא מי אל האור המתכלה. כן פה זה אחד המקומות שרבא מודה שהפירוש שלו הוא לא הפשט, כן יש חיצוניות הדברים, שזה הפשט היותר פשוט, אפילו הפשט היותר פשוט כמובן צריך לפרש שהוא לא ראה, זה לא שהוא ראה את האל והוא הסתיר את פניו מהביט אל האל כפשוטו, כן? אלא אם אתה כן רוצה לפרש שיש פה הבטה מוחשית מסוימת, שהוא התפחד מזה, תפרש שזה האור המתגלה, ובסוף הפרק הוא יגיד עוד משהו יותר ברור על הפירוש הזה. זה לפחות פירוש שאומר שהאל הוא בעצמו לא גשמי, אלא שיש מלאך או איזשהו משהו שאפשר לקרוא לזה שכינה או כבוד, שזה יתגלה. אז אבל נוסף כן, נוסף על הפירוש החיצוני הזה, זה, זה פירוש חיצוני, כן, כי הפירוש הכי חיצוני שממש אפשר לראות את זה, זה אפילו לא פירוש חיצוני, כן, זה שקרי. יש חיצוני שיגיד, <laughs> הוא ראה מלאך, או משהו, אור מתכלה, אור, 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 אור נברא שאפשר לראות, לא שעיניים יכולות להשיג את אלוהה, יתעלם מאוד מאוד על כל חסרון, זה פשוט, שזה גם לא חיצוניות הפירוש. אבל נוסף על זה, יש גם רמז פנימי, שזה חוכמת התורה באמת, זה החוכמה האמיתית, כלומר, זה מה שידריך אותך גם להיות פילוסוף, גם להגיע אל האמת, לא רק אלה, לא להיכשל בטעות של ההגשמה. ובעצם הוא, הוא לא מסיים, הוא, הוא מתכוון על עניין זה, מה הכוונה על העניין הזה? כש, כאשר כתוב ויסתר משה פניו, אתה צריך לקרוא את זה, משה לא קפץ מדרגות בסדר ההשכלה שלו כשהוא הגיע להבין את המציאות האלה, כן? כפי שרמב״ם אומר יש כל מיני הקדמות יש לו רשימה של חמש שש הקדמות שצריך בשביל לדעת ידיעת האל גם לדעת לוגיקה גם לדעת פיזיקה גם לדעת טהרת המידות כן לא, לא לאכול ולשתות יותר מדי כי זה מבלבל את הדת זה הכל ההקדמות, וכאשר אתה קורא ויסדר משה פניו אתה צריך להבין שאין הכוונה שהוא פחד ממשהו זה פירוש חיצוני שאולי הוא גם נכון במידה מסוימת אבל זה לא הפירוש הפנימי הפירוש הפנימי זה שמושה למד את התורה לפי הסדר הוא לא קפץ Uh, מדרגות הוא קודם כל למד את היסודות של החוכמה ואחרי זה הוא תיאר את המידות שלו וכולי כפי הסדר וככה וזה בעצם הנמשל של ויסתר משה פונהו כן זה בכלל לא מדבר על פנים שמסתירים ומגלים זה זה הכל מושג ואומר השם יתעלה שיבח אותו עליו השם הלאומה כך והציל עליו מנעמו וטובו מה שחייב לומר עליו לבסוף ותמורת השם יביט וחכמים אמרו שזה שכר על זה שהוא הסתיר פניו בתחילה מיביט אלוהים אז זה מדרש שבסגנון מסוים מובא במסכת ברכות ובעוד מדרשים שאומרים בשכר ויסתר משה פניו כי ירא מיביט אלוהים אז הוא זכה לפנים מפנים, פנים אל פנים דיבר אליו והם זרו בשכר כי ירא מיביט הוא זכה לתמונת השם יביט וכמובן המדרש הזה כולו לפי הפשט שלו הוא מאוד קושל לפי הפירוש הגשמי כן כלומר זו קושיה מאוד גדולה על הרמב״ם שאין פירוש גשמי וכל זה מופרשת כולו על המדרגה הרוחנית. הוא אומר, מה זה השכר שאתה מקבל על לא להסתכל, כן? אז הוא אומר, השכר, אם, אם אתה מבין את ההסתרת פנים כהמתנה, שהוא למד לפי הסדר, הוא למד את ההקדמות ואחרי זה המסקנות וכולי, אז באמת מתוך זה זוכים לתמונת השם יביט, שהוא כבר הגדיל בפרק הקודם. תמונת השם יביט, הכוונה שהוא ידע בצורה שכלית נכונה את מה שאפשר לדעת. על האל, וממילא זה ממש מה שכתוב במדרש הזה, שבסכר שהוא, כלומר על ידי שהוא למד את התורה, את, ה, את התורת הסוד, את הפילוסופיה כפי הסדר, הוא זכה לדעת את האל בצורה הנכונה, וזה בדיוק מה שכתוב, שעל ידי שהסתיר פניו, ככה הוא זכה לתמונת השם יביט. ועכשיו הוא מביא לנו דוגמה של הצד ההפוך, שזה גם כמובן פירוש על פרשה מאוד חשובה בתורה ופרשה מאוד קשה, כלומר, אחת הפרשיות הכי שהכי şey, קשות לשיטת ההפשטה. הוא אומר, ואילו אצילי בני ישראל, התפרצו ושלחו את מחשבותיהם. הם השיגו, אך השגה שאינה שלמה, ולכן נאמר, נאמר עליהם, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו, כמעשה לבנת הספיר וחץ משמעים לתואר. אומר הרמב"ם, לא נאמר, ויראו את אלוהי ישראל וסתו לו, כי מטרת הדברים אינה אלא למתוח ביקורת על ראייתם. לא לתאר כיצד ראו. אז כלומר, אני חושב שלפי המהלך הראשון הזה שאני הולך פה, הפסוק הזה הוא מאוד קשה, הרי כתוב שהם ראו את האל וכתוב איך, איך הם ראו אותו, כן? יש לו רגליים ותחת רגליו יש משהו שנקרא לבנת הספיר ועצם השמיים. יש פה תיאור שלם של איך האל נראה או איך ראו את האל, כן? וזה קושייה מאוד גדולה, קודם כל, אם, אם נקרא לפי הפשט אז כתוב שיש לאל משהו שאפשר לראות ובוודאי רמב״ם כבר לימד אותנו, וזה כבר אנחנו כבר יודעים, שאין לאל שום דבר שאפשר לראות, וממילא כל פעם שכתוב הפועל ראייה ליד אלוהים, הכוונה היא השגה, הכוונה היא ידיעה שכלית, אז בסדר, אבל מה, למה הפסוק אומר שראו אה, ותחת רגליו וכל הדברים האלה? אה, לכאורה זה, אפשר להגיד גם זה, אה, גם זה משל לאיזה משהו, כן, כמו שהוא יגיד באמת בהמשך. אבל הוא רוצה להגיד ש... מה הוא רוצה להגיד? שהפסוק שה... ש... שכתוב שראו, כן? ואחרי זה הוא רוצה להגיד שהם טעו, אבל אפילו הטעות שלהם היא בהכרח לא טעות של... אין שום דבר שאפשר לראות. אי אפשר אפילו להיות טועה או כל יפה ולראות את האל, כן? והתורה האלה לא משקרת, כן? אז מה זה שכתוב שראו ו... והיה להם איזה טעות, ובגלל זה נענשו, כפי ש... לפחות כפי שחז"ל מפרשים. בגלל זה הוא מפרש, אני, משהו כזה, זה, זה קטע קצת קשה, אני... ככה אני מבין את זה, בגלל זה הוא מפרש שאנחנו צריכים לקרוא ויראו את אלוהי ישראל שאין הכוונה שראו, גם אין הכוונה שהשיגו. הכוונה היא שהם חשבו שהם השיגו. כי הפסוק הזה, לפי הפשט של הרמב״ם, כל הפסוק הזה, כפי ככה הוא... ולהציל לבני ישראל לא שלח ידו ויחזו את אלוהים, כאילו היה מגיע לשלוח את ידו אליהם, כן? זה, זה הפירוש של הרמב״ם, של חזר לפסוק, כן? היה מגיע להציל לבני ישראל עונש, שליחות יד, אבל uh, השם ריחם והוא uh, מביא שמי שהתפלל אליהם והם נשרפו בתעבירה בהמשך, הם עדיין לא, נסר, הם לא, לא נפגעו אז כי זה היה זמן שמחה, הם נפגעו בהמשך וגם נדב ואביו שהם בעצמם חלק, כן, ויעל אהרון ונדב ואביהו, הם גם הלכו באותו זמן וראו את אלה ישראל, הם גם נמצאו בהמשך ב... ב... בפרשת שמיניק כאשר נשרפו. כן, אז בעיקר, ו... אז בעיקר אם ככה, כן, זה בעצם אני חושב שצריך להתחיל ככה. אז אם אנחנו מבינים שהראייה של אצל בני ישראל ושל נדב ואביהו וכל אלה שראו, אז לא הייתה ראייה נכונה, כלומר באיזשהו מידה זה היה ההבנה מגושמת, ככה, וככה נראה מהפסוק, הרי הפסוק הולך וממשיך לתאר את, מה, את רגליו של אלוהי ישראל וכו'. אז איך זה שכתוב בפסוק שראו, שראו את אלוהי ישראל? כן, הם לא ראו. הרי הם, אין מה לראות, יש רק לראות במובן אחר, אבל במובן שכלי של ראייה פירושו השגה שכלית, אבל מה ראו? בגלל זה הרמב״ם טוען ש... הפסוק הזה בכלל לא מתכוון להגיד את האמת, הוא מתכוון להגיד את הטעות. הם חשבו שהם ראו. וכל מטרת הפסוק זה למתוח ביקורת על ראייתם, לא כיצד ראו. אתה לא יכול ללמוד מהפסוק הזה איך רואים את האל בתחת רגליו. כי הפוך, לא רואים ככה את האל. האמת היא שלא רואים כך, קודם כל לא רואים את אל בכלל, אבל זה פשוט. אבל גם לפי האמת לא רואים אותו בתחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, גם לא לפי הנמשל. וכפי שנראה בהמשך, אף אחד לא בדיוק יודע למה הרמב"ם מתכוון. יש לו שתי פרקים בהמש שמת... לבנת הספי ומה הכוונה בזה אבל בכל מקרה זה ברור שהרמב״ם חושב שמה שהם השיגו בתחת רגליו הייתה טעות זה היה, זה היה הבנה לא נכונה זה היה פילוסופיה לא נכונה ובגלל זה אי אפשר לקחת את הפסוק הזה כהוראה שזה ככה הפוך זה הטעות שלהם והפסוק מתאר את הפסוק שלהם וזה כפי שכבר הזכרתי לפני שני שיעורים זה סוד גדול מסעודות התורה כלומר זה משהו שמאוד קשה להרבה אנשים לתפוס שיש פסוקים בתורה שכתובים לפי הטעות של מישהו שהתורה מבקרת זה האהבה שלהם, זה כתוב לפי הטעות שלהם, זה לא אמת הפסוק הזה, מצד האמת. ואומר הרמב״ם, עכשיו בואו נפשיט את זה עוד שלב אחד. ומכיוון שאכן ביקר את צורת השגתם שהייתה בהגשמה, הוא לא אומר שהם הגשימו, כן? כי אז בכלל אי אפשר לקרוא שום פסוק בתורה שראו את אלוהי ישראל במובן מגושם. אבל יש, המפורשים יש להם כל מיני פלפולים להסביר מה בדיוק הטעות שלהם ב... איזשהו טעות ברמות, ברמות של ההפשטה או ביחס לאל והעולם והחומר הראשון כל מיני פירושים שאני לא יודע אף אחד לא מאוד משכנע בהקשר של הפרק הזה אולי ב, כשאני אגיע למקומות שרמב״ם באמת רוצה לתאר את זה אולי נוכל להבין אחורה מה הוא מתכוון פה אבל בעיקר הייתה בזה הגשמה ומחויב מכך שהתפרצו לפני שהיו שלמים כן כלומר למה, היה, למה הם הגשימו בגלל שהם התפרצו כן הם uh, עלו עלו בלי ההכנה הנכונה, איפה כתוב בפסוק שהם עלו בלי ההכנה הנכונה? אני לא בדיוק יודע מה כתוב, כתוב משהו שהם... הרמב״ם מבין שהאצילי בני ישראל הזה זה הסיפור ההפוך מביא אסתר משה פניו, אבל... אני לא באמת יודע מי... מה המקור ל... לעניין הזה. זה המקור זה זה שהם ננשו, אבל אני לא רואה פסוק שאומר שהם לא עשו את ההכנה הנכונה. אולי זה שהיו אצילים, כלומר צעירים, יכול להיות ש... שזה הפירוש. אבל אולי ככה כנראה קורה המדרש וכו'. בעיקר רמב״ם... אז הרמב״ם אומר, גם החיוב שריפה הזה, כן? הם חיוב כליה ומשה עליו השלום לימד עליהם זכות ונעזבו עד שנשרפו בתעבירה ונשרפו גם נדב ואביהו בעולמיות כמו שנאמר במסורת הנכונה הוא לתורה שבעל פה שמספרת שנדב ואביהו החטא הראשון שלהם לא היה אה, זה שקריאו ויש לרעה הם כבר חטאו ב... ויחזו את אלוהים והם קיבלו את העונש שלהם יותר מאוחר כי היה איזשהו אריכות אפיים בצד תפילת משה עכשיו בואו נראה מה קורה מה קורה בעצם הוא, הוא אומר יש כלל מופשט שאומר אל תקפוץ למסקנות אל תלמד את החוכמות היותר מקדמות לפני שאתה לומד את החוכמות היותר פשוטות כי תטעה וזה מה שכתוב ופה יש לנו לשבח משה שויסתר הוא למד לפסדר ולזה הוא הגיע בהמשך כן וזה באמת מקביל כן הרי ויסתר משה פונה והיה בתחילת הנבואה שלו היה עוד צעיר ו... תמונת השם יביט, זה נאמר בבגרותו, כאשר הוא הגיע למדרגה. ואלה אצילי בני ישראל שברגע הראשון, כן, הם הגיעו להר סינא וברגע הראשון הם רצו, רצו לראות, בגלל זה הם טעו, ובגלל זה הם נשרפו, כן, ופה אפשר לראות שבדיוק כמו, ככה, בדיוק כמו שהשכר שהאונ... על משה, זה לא, ש... זה לא איזה magic של קבלת שכר, כן, זה לא שאל היה כל כך מרוצה שמשה היה ענב שהוא נתן לו שכר של... להגיע לאמת, כן? על זה מאוד טבעי, על זה שלמדו נכון, הבינו נכון, כן? וככה זה בצד ההפוך, על זה שלא לא למדו נכון, הם לא הבינו נכון. וזה בעצמו, ככה מפרשים, אפשר לפרש פה כפשוטו, אבל זה בעצמו מה שנקרא חיוב כליה, זה מה שנקרא אה, לא שלח ידו שהם הגיעה להם כליה והם נשרפו, והרמב״ם יכול להיות שהוא מפרש פה שמה שכתוב שנשרפו, מה הכוונה לנשרפו? הכוונה היא טעו. הכוונה היא הגיעו להשגה לא נכונה ומי שמכיר את, ה... את הרעיון שלך ועונש של הרמב״ם עד הסוף יודע שאצלו לי... להישרף בגיהנום או ל... להגיע למדרגה שאין לך השארת הנפש זה בעצם להבין את האל בצורה לא נכונה וממילא קשה כתוב שנשרפו שהתחייבו כליה ונשרפו וכולי מה זה מה הכוונה נשרפו הרי גם הפסוק הזה ותצא אש מלפני השם ותשרוף את נדב האביו, זה פסוק מידה מגושם בשביל ההבנה הפשוטה אז יכול להיות שהרמב״ם מבין שרוצי אש הכוונה היא הם התעמקו במושכלות בצורה פזיזה מדי, מדי, הם לא הכינו את ההכנות הנכונות וממילא הם טעו וזה נקרא שהם נשרפו וזה נקרא שהנשמה שלהם נשרפה כי השארת הנפש יש רק למי שמשיג את אותו בצורה נכונה. כן יכול להיות, יכולים לפרש גם את כל ה... הסיפור הזה שמסופר פה שמושך מתפלל ובגלל זה לא נענשו מיד שכאילו לא תמיד מגיעים לטעות, לטעות מיד כן? לפעמים יש לך רב שהוא שומר עליך מהטעות אפילו שאתה צעיר ואתה נכנס למקום שאסור לך להיכנס הרב שלך שומר עליו אבל בגלל שאתה היית מדי פזיז ולא לא למדת בצורה נכונה בסוף תגיע לשריפה ככה אפשר לפרש ויכול להיות שזה אחד הסודות פה שכל הסיפור הזה אפשר לפרש בצורה של, כן, כמו שחסידות אומרים, בצורה של עבודת השם, כן, בצורה של <laughs> <laughs> הסדר ההשכלה. טוב, אז פה, ו, והוא ממשיך ואומר, ו, אם כך היה לגביהם, אם ככה הנדב ואביהו וזקני ישראל, כל הצדיקים האלה החכמים, הם נענשו, הם נשרפו, הם השיגו את ההשגה הלא נכונה, כל שכן, כל שכן לגבינו אנחנו הנחותים, כלומר אני הרמב״ם, ומי שלמדת מאיתנו שראוי לו שיכוון עצמו ויתעסק בהשלמת הלימודים המכינים אתה צריך אממ, ללמוד את הלימודים המקדימים לזה ורכישת ההקדמות המטהרת את ההשגה מטומאתה שהיא הטעויות ועוז ייגש להתבונן בכבוד הקודש האלוהי כמו שכתוב וגם הכהנים הניגשים אל השם יקדש ופן יפרוץ בהם השם, ואצלו לפרוץ בהם השם, הכוונה היא פן תטעו בהשכלה וזה נקרא שתשרפו, כן? כן, זה לכאורה הולך למשהו, למשהו אמר מקודם, שיש לימודים שצריך, יש שלושה דברים לפחות... כן, יכול להיות שהוא לא, לא נכנס לפירוט, יש לו פרקים שהוא ממש נכנס לפירוט הזה. Uh, אני חושב ש... אבל גם זה, זה שתי דברים, אפשר להגיד, כן? יש לימודים, כלומר, אתה צריך לדעת איך הפיזיקה עובדת, איך האסטרונומיה עובדת וכולי, זה לימוד. ויש גם הקדמות, כלומר, לדעת לוגיקה, כן? לדעת איך עושים ראיות, הוא אמר את זה מקודם, כן? אתה צריך לדעת איך מעסיקים ראיות מתוך הנחות, איך... מה זה, מה זה קשל, כן? כפי שנגיד בלשון שלנו. דרכי העסקות המסקנות והבאת ראיות. והדרכים להישמם את הטועה הדעת, יכול להיות שזה מה שהוא מתכוון פה כשהוא אומר uh, הקדמות המתארות, את ההשגה מטומטה, כן? ופה זה, אני חושב שזה הפשט, כן? זה, זה, זה חוץ מהדבר השלישי שזה כאילו, שאתה צריך לטהר את המידות שלך. Uh, ונגיע לזה עוד רגע. ו... כן כן זה מה שאני רוצה להגיע, כרגע עכשיו הוא אומר זה מה שנקרא להתאר מטומאה כן אז בעצם פה אפשר לשים לב שכל הפרשה כל הפרק הזה וככה שמו לב המפורשים הישנים הוא בעצם פירוש שלו על הפרשיות ההכנה למתן תורה כן כתוב שלך על עם ויתערו וחיפשו שנאותיהם ואל תקשו על אישה כל ה... היו נכונים לשלוש... לשלושת ימים כל הפסוקים האלה הרמב״ם בעצם מפרש את כל הפסוקים האלה על ההכנות הנדרשות לאדם להגיע להשגה נכונה והמפורשים פה הם, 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 הם עשו פירוט של המדרש הזה והם אמרו מה זה שלושה ימים? שלושה ימים רומז לשלושת ההקדמות שהסגרנו. אני לא יודע בדיוק מה הם מתכוונים אבל אני פה ספרתי שלושה. כן? צריך לדעת הקדמות נכונות, צריך לדעת לוגיקה, צריך מתמטיקה, צריך פיזיקה ואולי גם את הפיזיקה, זה שלושת הימים. והם אמרו מה זה אל תקשו על אישה? זה פשוט לטרחק מיית האבות. ומה זה אה, חיפשו סובלנוסי צמנותיכם? זה הוא אמר משהו. אה, לכבש את השמלות, זה כהונה תיגוש, כן, יש שתי דברים. מה? כן, כן, אבל הוא מתכוון לזה, הוא אומר אני לא צריך, הוא צודק, למה שהוא צריך להיכנס לכל הפרטים האלה. אם אתה פרש הפוך, שלכבש את השמלות זה זה, ולא לגשת על אישה זה הפוך, זה גם לא ישנה שום דבר במסר, כן? דווקא מפורשים כן, מה שהם עושים זה שהם ממלאים את התמונה, כן? אם הרמב״ם מרמז לנו, זה מה שהוא אמר בהקדמה. שיש הרבה פרשיות שלא צריך לתאר לנו את כל הנמשל מספיק שהוא אומר שזה משל ואתה כבר יכול להבין בעצמך את הנמשל כן אז נכון שכל הפרטים האלה הם פחות משנים אבל מה שכן משנה זה הזיהוי שהוא אומר שההקדמות האלה כן? ומה זה להתאר מטומאה כן? מה, מה הכוונה תתקדשו כלומר תתארו מטומאה ללכת למקווה הרמב"א אומר והוא אומר את זה גם בהלכות מקווה כן באמת יש ללכת למקווה בצורה גופנית, ויש ללכת למקווה בימי הדעת, כן? אתם זוכרים, כולם זוכרים את הקטע הזה, והם מציינים את זה פה מישהו, ובגלל זה נזכרתי, והוא בעצם מתכוון שם, הוא ממש שם במפורש, של המקווה של הדעת זה לדעת את הלוגיקה, לא לעשות טעויות, כן? אז טומאה בדעת זה פשוט טעות, זה פשוט uh, ראייה לא נכונה, או uh, פלפול לא נכון. ואחרי שאתה... מטהל וגם יש לך את כל הזרועות האלה אז אתה יכול לגשת אל אל השגת השם כן אז זה מאוד יפה שהוא, שהוא מתרגם טומאה טעות אבל זה לא, לא סותר שיש גם טומאה ברמה גופנית כן פה הוא מדבר לפי הסוד לפי ה... אה, וגם הציבה שלמה להישמר מאוד קשה יש אף אדם להגיע לדרגה הזאת ומה במשל ובעזרה שמור רגלך קשה תלך על אל בית אלוהים כלומר עוד פעם זה גם פסוק שדווקא גם הפשט שלו נכון כן אבל פה הוא עוסק בנמשל של זה כן ברמז השכלי של הדברים האלה אומר, כתוב תשמור את רגלך כן תנקה את רגלך ת... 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 אל תעבור על בלטשקצו וכולי וזה גם, גם משל ש אתה צריך להישמר כאשר אתה הולך לבית אלוהים, כן, והולך לבית מקדש, ובפרמיות מה זה ללכת לבית מקדש? זה להיכנס למעשה מרכבה, להשגת האל, ותשמר מאוד, ת, תדע לרכוש את, כן, מה, מה יגיד חסידי, תשמור את ההרגלים שלך, את רגלך, והרבם גם היה מסכים לפירוש הזה. אוקיי, okay. עכשיו אחזור להשלים את מה שהתחלנו לבאר, כלומר אם, אם אתם זוכרים, אז בעצם כל הדיטואר הזה הגיע בגלל שהוא פירש בסוף הפרק ד' את הפסוק ויחזו את אלוהים, כן? כלומר שויחזו את אלוהים, גם כמו הביטויים רעה ויביט, אז חזה זה גם הכוונה לסוג של uh, השגה שכלית, כן? אבל כמובן, ההשגה השכלית הזאת הייתה השגה מוטעית, הם, הם עשו טעות. ועכשיו, מה הטעות שלהם? אז אמרנו שהטעות השכלית שלהם הוא לא, הוא לא מתאר פה ו... צריך להחליט לבד מה הוא מתכוון בטעות השכלית. אבל הוא אומר, משהו מעניין, הוא אומר גם, ש... ואומר, ואומר, שיחד עם התקלות שחלו בהשגתם של עשי בני ישראל, גם מעשיהם התבלבלו בשל כך, והם נטו על הדברים הגופניים בשל השתבשות ההשגה. לכן נאמר, ויחזו את אלוהים ויאכלו וישתו. בעצם פה הרמב״ם מסיים את המעגל שהוא התחיל עם, עם הפירוש שלו לסיפור עץ הדעת. שלמדם טען מה זה החטא השורשי, כן, מה החטא עץ הדעת, חטא עץ הדעת זה לאכול ולשתות יותר מדי, שאז אתה עוסק במפורסמות, ואולי אפילו משתבש במפורסמות, ואין לך זמן ואין לך את היכולת הזכרית לעסוק במושכלות שזה... שזה, שזה... לא יודע מה אתה אומר שדווקא לא פסקה זו המסך. כשהם חזרו למצב הקדמי שכמו... אה אתה אומר שאם נכון שאם אם שזה מתאים ל... כן כן כבר אמרתי את זה כשלמדנו את נכון כשלמדנו את הפרק על עץ הדת אני אמרתי שבעצם הרמב״ם הוא הראשון הוא הגדול הראשון שבעצם מפרש שכל עבודת השם שלנו זה לצאת מעץ הדת או כן וכמובן שאם כן, נכון, אם הפרשה של השגת אלוהים במעמד הר סיני זה אחת הפרשיות הכי גדולות שללמד אותנו איך לגשת אל השם אז כמובן שזה אומר לצאת מייצדה אז האלה אצילי בני ישראל שיש להם טעות מה כתוב? ויאכלו וישתו, כן? כלומר, הם, כי הרמב"ם מפרש את זה כפשוטו, כן? הם אכלו ושתו כלומר, הם חשבו שאנחנו נמצאים בעולם הזה בשביל לאכול ולשתות ובגלל זה הם הגיעו להשתפשות גופנית ועכשיו אני מבין שאפשר להבין בזה גם כפי שהוא תואר בהלכות תשובה ובעוד מקומות שזה בעצם העונש כן הרמב״ם מבין שלהשיג אה, את האל בצורה לא נכונה נותן לך עונש בעולם הבא כן אתה לא אתה הנפש שלך לא, לא נדבקת בצורת החיים וגם בעולם הזה כן יש עונשים בעולם הזה ועונשים בעולם הזה זה על ידי שאתה נוטה למפורסמות ואתה לא מתנהג בשכל אז אתה נהיה בעל תאווה ואז אתה גם גונב בשביל זה וגם הורס אה, את החברה שלך בשביל זה וכולי וזה הכל התחיל מזה שהם טעו אפשר להגיד בשני הכיוונים, כן? פה הולך בכיוון ההפוך לכאורה, כן? יש הרי כיוון האחד, אם אתה בעל תאו ואז אתה לא תשיג את האל, יש פה את הכיוון ההפוך, אם אתה משיג את האל בצורה מגושמת, אז אתה גם תהיה מגושם, כן? ובאמת השם טוב אומר, מעיר פה ש... שמי שחושב שאלה הוא מגושם, אז בוודאי שהוא גם הוא בעצמו יהיה מגושם. <laughs> זה כבר... זה כמו שיש איזה סלונמר פשט שאומר... ולא השיגי משיגי הגיף, הוא אומר מי שמשיג את הגיף לא יכול להשיג את האייברשטיין. והרמב״ם בעצם אומר את אותו פירוש, לא אעבורת אבל הוא בעצם אומר שאם אתה, שהרבה טעויות, אצל הרמב״ם הרבה טעויות פוליטיות, כן הרבה טעויות בעולם הזה נובעים מזה שאין לנו השגה מספיק מופשטת של הלאות. ואולי גם זה מוביל לעונש הפשוט, כן שהם נשרפו בפשטות וכולי. יש פה גם וורט חסידי של, ה... של השם טוב על, על יונס אמנזיאל שאומר שמה, כפי שאמרתי, שהשריפה, צריך לפרש שהשריפה שנדב ואביהו נשרפו ואצילי בני ישראל נשרפו זה השריפה של השגות לא נכונות ואז, אז הוא אומר שיש, אממ, שמה הכוונה בזה היא, הוא, יש לו פירוש עבית, אפילו יותר טוב מהפירוש שלי, כן? אני פירשתי שאתה נשרף, כלומר אתה כאילו הולך לגיהנום, הנפש שלך אין, לך, אין לו השערה. הוא מפרש, הוא כנראה מפרש הפוך, שנשרפו, כזה כי דעות לא נכונות הן מתבטלות, כן? הרי מי שחושב קצת על דעה לא נכונה, הוא יגיש לראות שזה טעות, כן? או שזה נקרא נשרף. ובקיצור זה, זה כבר ממש פירוש הפוך, כן, שנדבה והיא הוא נשרף, מה נשרף? השכל הלא נכון שלהם, כלומר הם הגיעו לאמת, ככה, ככה יוצא. ואז הוא אומר שזה מה שכתוב על יונתן בן עוזיאל, שכל עוף שהיה פורח עליו היה נשרף, שעוף זה מחשבה, וכאשר הוא היה מתבונן במושכלות שלו, אז כל מחשבה, מחשבה זרה, כן, זה פירוש חסידי, כל מחשבה לא נכונה הייתה נשרפת בכוח התוקף השכלי שלו, זה פירוש של השם טוב. להמשך לפירוש הרמב״ם של מה זה להישרף, מעניין. טוב, אשר לסוף הפסוק ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, דבר זה עוד יתפאר בכמה ערכי חיבור זה, אז יש, יש לפחות שלושה מקומות שהרמב״ם מפרש את המושג תחת רגליו כמעשה לבנת הספיר והוא מזהה את זה תמיד עם החומר הראשון של הארץ ושזה משהו שקיים ו... כמובן צריך להבין מה, מה הכוונה, מה הטעות שלהם, כן? אז אולי הם חשבו שהחומר הראשון הזה, החומר הראשון הכוונה היא כל הדברים שאנחנו מכירים עשינו בארבעה יסודות, שיש להם חומר וצורה, אבל יש גם חומר קדום, כן? חומר ראשון או חומר יותר כללי בסיסי, פריים eh, מאטר קוראים לזה, שכן eh, אולי הרמב"ן קורא לזה חומר יעולי, שהוא מאחורי כל הדברים החומריים, וזה קשור, זה... זה זה כאילו הדבר הראשון, אחת מההתחלות מעשה בראשית זה להבין את החומר הראשון וכנראה ככה, כנראה שהם חשבו שזה בעצמו האל או שזה מספיק בשביל להבין באמת שזה לא מספיק, יש גם את השמיים שלא עשויים מהחומר הזה ויש גם את הצורה והמחשבה שמעבר לזה אז, אז, ובכלל האל הוא לא החומר הראשון, אל הוא לא כוח בגוף גם הוא, הוא משהו שמאחורי החומר הראשון ומאחורי כל הגלגלים מעבר לכל הגלגלים אז כנראה שמשהו מהמקום הזה היה טעות, וכנראה שגם צריך לחפש בפילוסופים של אמא מקרש שהיה מישהו מהם שכן זיהה את החומר הראשון או את הגלגל הראשון משהו עם האל ואולי זה בעצמו הטעות של אצילי בני ישראל אבל כמו שהוא בעצמו אומר אני לא, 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 לא נכנס פה לעניין הזה כי אנחנו עדיין לא מוכנים בשביל להבין את כל סודות מעשה בראשית אבל עוד שבע כל המטרה שכיוונו אליהו בעניין הזה בעצם כן זה, הוא עושה את זה כל הזמן, הוא אומר כל מיני סודות גדולים, ואז הוא פתאום אומר, אה, לא התכוונתי לשום דבר, התכוונתי רק להגיד שכל ראייה או חזייה או הבתה שנאמרו בעניין הזה, כלומר בעניין של השגת ידיעת האל, הם אה, השגה שכלית ולא ראיית עין. משום שאין הוא יתעלה מצוי שחוש הריאות יכול להשיג אותו כן אז בעצם זה המסקנה זה המינימום כן זה המינימום שאתה צריך לקחת מהפרק הזה כמו שאמרתי יש לפחות עוד שתי מדרגות שצריך לקחת שזה מה כן הנמשל ואיך לפרש את סדרי תורה אבל מינימום זה של להגיד שראייה והבתה וחזייה שום דבר הוא לא כפשוטו למה כי האלו לא משהו לא סוג מצוי כן הוא לא מצו מהסוג שחוש הריאה שלך יכול להשיג אותו וזה עיקר משהו בדרך אגב, כאילו בדרך אגב, זה לא באמת בדרך אגב, אבל כאילו בדרך אגב הוא נכנס להסביר את כל הדברים האלה שקשורים למקומות שכתוב שראו את האל וכולי. עכשיו, ואם ירצה, אז, אז פה כל המקומות האלה שהוא עושה את זה, זה, זה סוג של, כן, כמו שמישהו אומר שיעור מאוד גדול, והוא אומר כל מיני סודות, ובסוף הוא אומר, סך הכל מה שאמרנו, זה סדף זן האל הלכיד, כן, שלום המלך עשה את זה. הוא כתב ספר שלם בעלי סודות וזה, ובסוף הוא אומר, בסדר, סוף דבר, זה צריך להיות יהודי טוב, ולעשות את המצוות ולהיות ירא שמיים, וזהו. וככה כל המרצים שנרדמו באמצע השיר, והם... מתעוררים לקראת הסוף, וזה מה שהם הולכים הביתה, וזה מה שרמב"ם רוצים שתיקח הביתה. שכאשר כתוב ראו וחזו והביטו, שאין הכוונה לראיית עין, אלא סג"ס החליט. וכמובן שיש עוד כל מיני דברים שהוא הבליע באמצע, כאילו בדרך אגב, אבל... עכשיו, ואם ירצה אחד מהמתרשלים, עכשיו הוא פונה למרץ מאלה שעכשיו התעוררו, ואם ירצה אחד מהמתרשלים שלא להגיע לאותו דרגה, שאנחנו, לא בדיוק, לאותו דרגה שאנו משואפים לאותו אליה. תבין את כל הביטויים האלה שנאמרו בעניין הזה כמורים על השגה חושית של אורות נבראים, מלאכים או אחרים, אין בזה נזק. כן, פה זה התייחסות מאוד מפורשת של הרמב״ם, להוריון של רס"ג, שזה הריון הכבוד נברא, כן? כלומר יש לנו את הבעיה הזאת, אנחנו יודעים, הפילוסופיה סיפרה לנו אולי אפילו המסורת שהאל הוא לא גוף, אז מה אנחנו עושים עם כל המקומות שכתוב שראו את האל בעל גוף? אז יהיה קושייה, כן? אז, רמב... אז יש כמה... כמה רבדים של תשובה, כן? Uh, אנחנו יכולים להגיד בעצם שתי דברים, uh, אני אנחנו יכולים להגיד אז הגיע רס"ג ועשה פתרון וזה לא בדיוק נכון להגיד, לייחס לו את זה בצורה הזאת אבל um, יש אנשים שאמרו פתרון, שברור שלא רואים את האל עצמו אבל כאשר האל רוצה שתראה אותו שמכל מיני סיבות רס"ג הוא מה שיש לזה סיבה בשביל שתהיה בטוח שאתה מדבר איתו אז הוא ממציא, כאן הוא, הוא בורא איזשהו אור וזה אור אור קיים, אור נברא, אור שאפשר לראות אותו בעיניים וזה מה שאתה רואה וכאשר כתוב ויראו את האל או ויראה מלאך השם הכוונה היא כפשוטו, מלאך השם, איזשהו אש אז משה ראה אש כפשוטו, כמו שאתה רואה אש, הוא ראה אש והאש הזה הוא כמובן לא האל עצמו אלא הוא מלאך או איזה משהו, משהו אחר האופציה השנייה זה נקרא הרעיון של כבוד נברא. אופציה השנייה זה הרעיון של מראה נבואה, זה לא מסביר פה את האופציה הזאת, אבל צריך להבין שזה אופציות נפרדות. אופציה שנייה, כלומר אופציה שלישית, כן, אופציה הראשונה זה שהאל הוא גוף, זה כמובן לא נכון. אז יש אופציה אחרת שמה שרואים הוא גוף, אבל זה לא האל, כן? זה משהו שאיכשהו לראות אותו נקרא לראות את האל, כי זה הדבר שהאל עושה בשביל שתראה אותו, משהו כזה. ואופציה השלישית זה להגיד שאתה לא רואה שום דבר, אתה רק חולם שאתה רואה, כן? כלומר, אתה רואה את הדבר בתוך המוח שלך ולא בעיניים שלך באמת, אלא במראה נבואה. אתה רואה את זה ב... ב... בדמיון שלך, כן? שהפירוש הזה הוא גם אפשרי באמת אצל הרמב״ם, והוא לפעמים אומר את זה, אבל צריך לזכור שהוא באמת לא רוצה להגיד את הפירושים האלה. מה שהוא רוצה להגיד זה הפירוש הרביעי. והפירוש הרביעי זה הגישת המשל, כן? צריך לשים לב שגישת המשל זה לא גישת הכבוד נברא, זה גם לא גישת המראות נבואיים, זה הגישה, זה הגישה שאומרת שכאשר כתוב בתורה ראו את האל, או כל הדברים האלה, הכוונה היא בכלל לא לשום דבר של ראייה, הכוונה היא לסוג של ראייה, לסוג של ראייה שכלית, כן? עכשיו, מה, מה ההבדל בין, בין הפירושים האלה, כן? לגבי העניין העיקרי, לגבי העניין של לשמור על העיקר שאלה אין לו גוף, אז כולם שווים, כן? לפי כל הפירושים האלה, אף אחד מהם לא טוען שהאל הוא גוף, אז בסדר? אז זה מה שהוא אומר, אם אתה רוצה להגיד שכל הביטויים האלה אמורים על השגות חושיות של אורות נבראים, לא של האל, אין בזה נזק. כלומר, מה הנזק? הנזק העיקרי זה על מה נשרפים, כן? כאלמן... מה הנזק? נזק זה לחשוב שהאל הוא גוף, זה לא לחשוב שהאל הוא גוף, זה אז... תירוץ טכני, מה רואים, בסדר? אבל זה לא באמת מה שאני רוצה, אני ר... הרי רוצה כן להשיג את האל, כן? אני לא רוצה רק להגיד את הדברים הנכונים אודותיו. אני רוצה כן להגיע למדרגה פילוסופית, שזה הכרת האל, כפי שבן אדם יכול להכיר את האל, שזה אומר בשכל, שזה לא רק הידיעה כאילו להצעיר את הדברים הנכונים אודות האל, אלא זה גם השלמות האנושית, כן? ככה הבן אדם מגיע לשלמות כשהוא משיג את האל. ואצל הרמב״ם, השגה השלימה, שלמה אנושית היא דווקא השגה שכלית כי כמו שאתה יכול לראות בעיניים שלך אפילו אם עשה נס, כן? הוא עשה איזשהו אופן שאתה יכול לראות אותו בעיניים שלך זה, זה לא יהיה ידיעה מהסוג המספיק ודאית והמספיק אה, אה, בגדר ידיעה אה, נכונה ש, שנאמר על זה שהאדם הגיע לס... ל... לשלמות השכל שלו, כי גם בהמות, גם uh, כל אחד יכול לראות דברים שאפשר לראות אותו, אומר בסדר, אלו כל כך גדול, יכול להמציא ש... שנוכל לראות אותו, בסדר? זה, זה, זה... אז הצלת את האל אבל לא הצלת את עצמך. ובגלל שהרמב"ם לא רק רוצה, רוצה, רוצה להציל את האל מהתנות ההגשמה, הוא גם רוצה להציל את הבן אדם, כן, כפי שראינו, זה גם הופך את הבן אדם מלהיות בן אדם ש... ויאכלו וישתו על בן אדם שבאמת רואה את האל, כמו שמשה, כן, וכמובן כולם מעירים פה, כן? הרי הניגוד של ויחזו את העולים ויאכלו וישתו זה באמת אני חושב שזה באותו פרשה כן בסוף פרשת משפטים מה כתוב סליחה אני מסתכל כן, כתוב בדיוק את זה כן ויאמר השם אל משה עליה עליה הר ואת נלכות ליכוס אובן וכי ויקום משה ושנייה שורה לפני זה כתוב את והם אוכלו וישתו כן ואז אומר השם אל משה אתה תעלה אליי והזקנים יישארו שמה ו... ויהיה על מוישה ויש כאן מוישה ויקרא על מוישה ויהיה ומוישה כן ומה אה, כתוב על מוישה ב... לא כתוב פה אה... הוא היה בהר הרבה יום, יום לילה ואנחנו יודעים ש... של... לא כתוב פה איפה זה כתוב? שלא אכל ולא שתה כן? איפה כתוב שמוישה לא אכל ולא שתה? אה, זה פרשה אחרת, זה ב... מה? זה פרש כסיסו. זה בסוף כסיסו. זה בארבעים יום אחרים, כן? נכון, לפי החשבון של חז"ל. שם כתוב ש... שוויש שם עם השם, לחם לא אכל ומים לא שתה. אני חשבתי על הפסוק הזה. זה לא בפרש כסיסו, זה פרש כסיסו. אבל הרמב״ם רואה את הפסוק הזה כבדיוק הניגוד של אלה ש שויחזו את אליהם ויאכלו וישתו. משה הוא נמצא עם השם ארבעים יום וארבעים לילה, כן? שגם רואים בזה, זה מהלך ארוך, כן? לא, לא מגיעים לשם ב, ביום אחד. צריכה להבין יום של ללמוד. ולא אוכלים ולא שותים. זה השגה מופשטת וסוג של בן אדם שיש לו השגה מופשטת. ועכשיו אתה מבין שזה לא רק להגיד את הדברים הנכונים, על... זה השלמות האנושית. להגיע להשגה השכלית של האל. אז מילא כל התירוצים האחרים שהם אולי נכונים, אולי הם את האל, הם גורמים שבסדר אז לא יהיה בזה נזק, אבל גם לא יהיה בזה תועלת. כי הרמב״ם, זה שהוא רוצה לפרש את כל הדברים האלה במובן השכלי, כן? בפירוש הרביעי שהזכרתי, זה לא רק בגלל שהוא רוצה להציל את האל, מה, את הפסוקים מההגשמה. כי בשביל זה יש תירוצים יותר פשוטים. זה בעצם גם בשביל שהוא רוצה להדריך אותך בדרך להגיע כמו משה, לראות, להגיע לתמונת השם יביט בצורה האמיתית, שזה דווקא בצורה שכלית, כי זה נקרא שלימות אנושית כי גם בהמות וגם uh, לא, לא אנשים יכולים לראות דברים שאפשר לראות כל המעלה של הבן אדם זה שיכול לראות דברים שאי אפשר לראות שזה, כלומר לחשוב וכלומר להשיג את האל uh, לפי הנמשל האמיתי של uh, לראות את האל בגלל זה אני uh, צריך, צריך לשים לב לזה כן דיברנו על זה uh, שואלים מה הרמב״ם היה עונה על הקבלה וכולי uh, כן? אז במובן מסוים צריך לדייק עם מה המקובלים בעצמם חושבים על השאלה הזאת, אני לא בטוח. אבל רוב הרמב"מיסטים חושבים שהרמב"ם אומר שהקבלה היא כפירה. כי הקבלה יותר מדי אומרת שיש לאלוהים משהו שאפשר לראות שאפשר להשיג וכו'. אבל זה ודאי לא נכון, כי הם, הקבלה בנויה על זה שיש איזושה, יש להם איזה תירוץ טכני. למה זה לא להגיד שזה לא האינסוף, זה הספירות וכו', כן? יש כל מיני תירוצים, כן? אבל המקום שבאמת צריך לעיין עם הרמב״ם אז זה בכלל לא, לא מעניין ואם תגיד אז כן אתה מטעה את עצמך זה כן רק שאומר בסדר זה לא מה שהרמב״ם באמת מפריע לו לא. אני חושב שהדבר הרבה יותר מעניין לחשוב אם הרמב״ם מסכים לקבלה זה אם הרמב״ם יכול להגיד ש... ויש מקובלים שלפחות אומרים את זה שמה שאנחנו אומרים לא מושג בשכל האנושי אז הרמב״ם אומר שכל דבר שלא מושג בשכל האנושי לא מעניין אותי יכול להיות שזה מאוד יפה וזה פותר את כל הקושיות שיש לתורה אבל אני לא רק רוצה לפתור את כל הקושיות של התורה אני רוצה להגיע לשלמות אנושית ושלמות אנושית זה דווקא לדעת דברים, את הדברים שאפשר לדעת אותם בשכל אנושי כן? בערך כפי שהבאנו מאריסטו שם בתחילת הפרק שהוא אומר אני חוקר בשכל אנושי בדברים שאני יודע שהשכל האנושי לא יודע עליהם מספיק בשביל לדעת בוודאות אבל עדיין אני רוצה להגיע לעד כמה שאני יכול אה, לשלמות אנושית ופה צריך באמת, יכול להיות שהמקובלים יגידו שאתה יש לך טעות מה זה בכלל שלמות האנושית, כן שלמות האנושית זה כן לדעת דברים שאין לדעת אותם בשכל האנושי אבל לפחות פה אני חושב זה הרבה יותר המחלוקה של הרמב״ם עם האחרים מאשר מה בשאלה מהו האל ואיזה פתרונות אפשר למצוא להבנת התורה וזה, אני חושב שהעניין הקטע הזה הוא מאוד חשוב כי, כי זה מראה לך שרמב"ם לא רק כותב ספר בשביל ליישב את התורה הוא גם כותב ספר בשביל להדריך אותך להגיע לשלימות כן הוא אומר אם אתה לא אם אתה מתרשל כן זה ממש משפט אם אתה מתרשל שלא רוצה להגיע לאותו מדרגה שאנחנו שואפים להעלותו אליה כאן אני השיפה שלי זה לעלות אותך למדרגה אם אתה לא רוצה בסדר אז תמצא לך תירוץ שמסתדר יותר לשכלך ואת יכולת גם להגיד שהפירוש שלך יותר מתאים לפשוטו של המקרא הרמב״ם לא מוטרד מזה כי הוא לא רק רוצה למצוא את פשט המקרא הוא גם רוצה להגיע לשלמות הזאת שהוא, שלדעתו היא רק על ידי ידיעה אה, שכלית